אוקיי, אנחנו מנקים פה את הרצפה, עושים הברקה קריסטלית, מלטשים, ועכשיו מורחים את הווקס הסופי, כדי שיהיה מבריק. שימו לב, מורחים את הווקס כשיהיה מבריק, אוקיי? 1, 2, 3, בכל הפינות, בכל הצדדים, עם החומר הזה. שימו לב, שימו לב, שימו לב. יופי, עכשיו מורחים את החומר, תראו איזה ברק. תראו איזה ברק, תראו איזה ברק, תביא את המצלמה שאני אראה לאנשים את הברק. שימו לב לברק, שימו לב לברק, וואו, שימו לב לברק. רבותיי, זה החומר, זה החומר. החומר הזה, אנחנו מורחים אותו ועושה ברק. עכשיו אני רוצה שתראי לאנשים איך אני מחליק עם החומר הזה. שימו לב, שימו לב, הרו, תראו איזה ברק. הרו, תנה אותי. מה את צלמת אותו? צלמי אותי! עוד פעם, מההתחלה. איך אני מחליק? שימו לב לברק. מרוב שזה מחליק, אני אף. למה? בגלל החומר. תודה ונשתמש.